מאזינה. מאזינה. מי את? שולמית לבנת. שולמית לבנת, שלום, שולמית לבנת. שלום לך, נתיבה. שולמית לבנת, מאיפה את מדברת? הבית, מרמת גן. כן. אמא של. אמא של. היא הבת של. כן. כן. נתיבה, אני רוצה לדבר על בובי פנחסי. תחור לך אתם? לא. אז בואי אני אומר לך. כן. בארץ ישראל היו שרים שירים ציוניים, שירי כפר, שירי רועים, שירי גיבורים. כן. ועד שקם בובי פנחסי, מלחין, והתחיל להלחין בסגנון מה שאז נקרא סלוני. כן. שלנו, לבנות הנוער, זה היה מוקצה ממש. אבל המנגינות והשירים היו כל כך יפים, והביצועים היו מאוד טובים, ולאט לאט זה תפס, למרות שהייתה התנגדות מצד כאילו הממסד של המוזיקה העממית. על כל פנים, האנשים שקובעים וכל זה, אבל במשך הזמן זה תפס. גם אני אגיד לך, גם היה הרגע שנהיינו עייפים מהריקודים העממיים, אולי גם זה לקחו כל כך הרבה אנרגיה. כן, כי במשך שנים זה היה סגנון מסוים, ובעולם היו גם סגנונות אחרים. ואם אני אומר לך איזה שירים, ופשוט אני ידעתי, אבל לא זכרתי את כל השירים, אני מתכוונת לא בעל פה דווקא, אבל בכלל שהוא כתב. עד שאישו, אלמנתו יותר נכון, טובה, שלחה לי דיסק של שירים שלו, ופתאום נזכרתי מה הכל הוא כתב, למשל, בובה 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 תי אל ביתך אנך ישראל. את מכירה את זה? את היחידה שלי, לא אחליף אותך באף אחרת. טרררררם. עם קצב של סווינג. מה, כולם שרו את זה. ואני אגב שר את זה כל השנים, קודם לילדים שלי ואחר כך לנכדים. ואין שיר שזה מסעסע עם השם שלהם. ולמשל, קרה זה רק הפעם, היה זה רגע כה מצור. כן, וגם הוא כתב. כן, וגם אריק איינשטיין שר. ואנו נפגש, אף אם יפריד אומר לה, תמיד אני הייתי שואלת מי כתב את זה, מי נשיב את זה. אז הנה, בובי פנחסי. אם תשבו בשקט, אז נשאיר לכם הפזמון הכי חדיש, רק בשבילכם משהו כזה. אבל הוא גם כתב, לא תאמיני, אם את לא יודעת, ממש לא תאמיני, את כולם רוצים להיות כמוני, השיקנוז כמו התימוני, אך לא יצליחו לעולם, כי הפטנט הוא מתימן. מכירה את זה? כן. כולם מכירים את זה. אין והוא כתב את זה. ואל תבלבל לי יותר את המוח. למה? מה? לא הוציאו את הדיסק הזה עוד בחייה? לא, זה גם לא דיסק בכלל מסחרי. היא פשוט אספה כל מיני ביצועים כדי שיהיה לה את זה ושלחה את זה לאחרונה לכל מיני שדרים בתחנות הרדיו. אבל לא הוציאו. בחייו בכלל, תראה, מה שהיה, שהוא לא קיבל את ההכרה, הוא היה פופולרי, יותר נכון, לא הוא היה פופולרי, השירים היו. בדיוק. והוא לא קיבל את ההכרה, הוא לא היה מעורב בין האנשים הנכונים וכל זה. אז השירים התנגנו ושרו אותם על במות, וכל אחד ידע אותם, אבל הוא עצמו לא קיבל את השם שהיה ראוי לו. ולמעשה הקשר שלי איתו, כי הוא היה מלווה שלי, הוא היה אקורדיוניסט מצוין. והוא ליווה אותי בהופעות. אבל איך פגשת אותו? כולם פוגשים את כולם. לא, זה... תראי, זה קודם כל היה קפה נוגה. כן. ושם כולם נפגשו, זאת אומרת, האומנים
והמוזיקאים, והיה מעין יריד כזה, כן. שכשהיו מחפשים ליווי וככה, אז הוא היה אחד המלווים המקובלים, ופגשתי אותו בצורה כזאת, ואחר כך הוא במשך שנים ליווה אותי, הוא היה טיפוס מאוד שמח, תמיד עם מצב רוח טוב, חורז חרוזים, מדבר בחרוזים, ובפתגמים, ממש נחמד ביותר. וזה כנראה מצא חן בעיני טובה, כי הוא היה רווק שנים. בסופו של דבר הוא... לאליהו הכהן ולגיל אלדמה נתת דיסקים כאלה? אני באמת אציע לטובה, זה לא, היא שלחה לי את זה, אני לא הייתי מעורבת בחנות האלה, לא, לא, אני לא מעורבת בזה. היא שלחה לי את זה, אז אני רציתי פשוט, כאילו, לעשות איתו צדק היסטורי. ומה יותר טוב מאשר בתוכנית שלך, אבל באמת צריך להפיץ את זה, ואולי יהיה גם מישהו מסחרי שיחליט להוציא את השירים, כי זה גם הקלטות מאוד ישנות הכל. אז אצל דליה כאן יש דיסק כזה? כן, יש לי ספח. כן, היא אמרה שיש. אז תשימי את כולם. כן. האמת שהקלטות, בדיסק שאצלי הקלטות הן לא כולן אפשריות לשידור. אבל אין דבר כן, אני קיבלתי את זה, אחדות אפשר. יש אחדות שהן יותר... מה שעוד, מה ש... הביצוע של יפה ירקון עם אריק איינשטיין. כן, מה שנתיבה צריכה להגיד לנו, איזה שירים הם מלפני המדינה. רוב השירים הם משנות ה-50. חווה וזה, וגם בובתי או הירוקה, זה ממש עם הומור, ואפילו במנגינה יש הומור. שולמית לבנת, נורא תודה רבה לך. כן, באמת תודה רבה. תודה רבה שאפשרתם לי, ואני באמת שמחה שעשיתי לו קצת צדק, ואולי זה יתגלגל קצת הלאה. כן, אנחנו רוצים. טוב, אז שיהיה לכם המשך תוכנית טובה. גם לך, שיהיה הכל טוב. לילה טוב. לילה טוב. טוב, אנחנו נפתח עם המנון החשטרון. כן. שהוא בובי תלחש ילחין, וטולי רביב כתב את המילים לשר היפה ירקוני. וקוראים לזה החשטרון? המנון החשטרון. היפה ירקוני. Thank you.
החשתון. החשתון זה חיל שדה. החיש של החיש. וטולי רביב כתב את המילים. ובובי פנחסי הלחין. ששמענו את שולמית לבנת מספרת עליו. יפה ירקוני שרה את השיר. ההמנון של החשתון. האם יש לנו מה... או, יופי שהיא תפסה. אני חושב שכן. מי אתה בבקשה? שלום, נתיבה. נחומי הר ציון. או, יופי שהיא תפסה אותך. מה זה תפסה? אני תפוס כולי. כן, כן, ודאי. ודאי. אתה צריך להוסיף לנו... אני שמח מאוד להגיד כמה מילים על בובי פנחסי. כן, זהו. אני אומנם תעיר באיזה שני עשורים. כן. ואני זוכר את בובי פנחסי כילד כזה, בן 5-6, משהו כזה. כן. שאז התחלתי, עוד קודם התחלתי לעמוד על דעתי, אבל כנראה שאז התחילו להביא אותי לכל מיני מופעים. כן. אני בחדרה, ואני בן חדרה. אז גם בובי הגיע מדי פעם לחדרה. וגם נסענו לפעמים לתל אביב במופעים כאלה של, של שירים סלונים. כן, סלונים, נכון. ובמושג הזה אני רוצה ככה לסווג את השירים של בובי ובני דורו וקבוצתו. כמו בובי פנחסי היה גם הנרי גולד שכתב את ארצנו הקטנטונת. כן. והיו עוד כמה מוזיקאים כאלה שניגנו בתל אביב בבתי קפה, מה שנקרא פיאנו בר. כן. לעתים זה היה פיאנו, פסנתר, לעתים זה היה אקורדיון, תלוי לפי ה... לפי המצוי, טולי רביב, והזכרנו את הנרי גולד, ועוד, אני זוכר בעוד כמה שמות כאלה, אבל בובי היה, אני חושב, אחד הבולטים, והוא כתב את השירים שלו, הוא היה מנגן, מופיע, וכתב את השירים שלו לעתים לפי הזמנה, או כמעט תמיד לפי הזמנה שהביאו לו מילים. והנה, שמענו עכשיו את הרבותיי, שיר החשתון, חשתון, כן, כמו שאמרת, חילות שדה, זה להקת חילות השדה של... של 48, כי היום יש לנו חילות שדה, משהו אחר. וזו הייתה אחת מהלהקות הצבאיות, חוץ מהצ'יזבטרון, הייתה החישטרון, והייתה להקת הכרמל, באזור חיפה. והקבוצה הזאת של בובי פנחסי, אמרתי סלונים, הם היו כותבים את רוב השירים שלהם במקצבים של הריקודים, שהיו רוקדים אותם בבית קפה. השיר הזה שמענו חישטרון, זה בסגנון הפוקסטרוט. ריקודים הסלונים. כן, השיר ששמענו את החישטרון זה בסגנון הפוקסטרוט. ואנו ניפגש, שנורא מוכר, שמאוד מוכר. כן. אנו ניפגש... לא, זה טנגו. זה טנגו, יפה, הנה, מפיבה. עד מהפלמח יודעת מה זה טנגו, אופלה. כן, אז ודאי, טנגו. והיה, והיה, בוגי בוגי. כן. היה פוק, זה קרה, זה רק הפעם, או ירוקה. או ירוקה. אז השירים של בוגי, אני ככה זה ציין, אנו ניפגש, כמו שאמרנו, קרה זה רק הפעם. אלי שבע, אז אתה היה מחר בשב, זה גם כן טנגו. אולי עוד לא נגמר, גם טנגו. בובה בובתי. בובה בובה בובתי חולי סימה הפלמחית, אגב שיר אחר שגם, והזמרים ששרו אותם נחשבו הזמרים הסלונים. ואני למשל, כשאני מדבר על עצמי כילד בשנות ה-50 המוקדמות, מה לעשות, אני צעיר, נכנסתי לתנועת הנוער, הייתי בנוער העובד, אחר כך עד שנות ה-60 אצלנו לרקוד ריקודים סלונים, אצלנו לשיר את השירים האלה של הזמרים האלה. הזמרים היו יפה ירקוני, ישראל יצחקי, שמשון ברנוי באופן חלקי, כי שמשון ברנוי שר גם שירי ארץ ישראל, וגם שירים ככה ברמה אומנותית יותר, שירים של צבי בן יוסף ואחרים. פרדי דורה. כן, אז אלה זמרים ששרו את הסלוני, ואנחנו, חניכי תנועת הנוער העובד, וכשאני אומר עכשיו אנחנו בהרחבה, חניכי תנועת הנוער החלוציות, ממשיכי הפלמ"ח ודבר כזה, לנו, אנחנו היינו שרים שירי ארץ ישראל, שירי מולדת, שירי התיישבות, להקת הנחל שהתחילו בשנות ה-50, שאנחנו נשיר שירים סלונים, זה היה, אני היום מסתכל על זה במין מבט אפילו ככה מצחיק, כי זה היה מין דבר של איסור. אבל אנחנו בפלמ"ח, כן, בעיקר אחרי מסעות קשים, כן, או אחרי אימונים פרך, שכל השרירים היו מקובצים, אז היינו מוכרחים לנוח בריקודים, לא יכולנו לרקוד את הריקודים ה... איך נחתם? בטנגו. אלה היו ריקודים, אוקיי, זה פלמ"ח, זה אנשים בוגרים, אבל אנחנו בחניכי תנועות הנוער,
לא שזה היה איסור של ההנהגה או שזה, אבל זה היה מין דבר שלא היה מקובל. תראי, אז לא היה מקובל ללבוש, אני יודע, איזה סמלה מסוימת, ולא היה מותר ללבוש, לקרוב גרבי ניילון בתנועת הנוער החלוציות. זה דברים כאלה שמצחיקים, היום אני מסתכל על זה אחרת. עכשיו, מסתכל על זה בעיניים מקצועיות של חוקר הזמר, כל הדבר הזה ששמו, שירים סלונים היו אז, הם היו מעין המשך של תרבות שהתחילה לזרום אלינו בסוף שנות ה-40, וברגע שמדינת ישראל נוסדה, אנחנו אומרים שפרצה המדינה, אז הסגנונות המוזיקליים שחדרו אלינו מכל העולם, השפעות מכל העולם. אז נפתחנו לכל הדברים האלה, כאשר היה לזה מבוא מוקדם, בבתי הקפה של תל אביב, לאורך הטיילת של שפת הים, רציף הרברט סמואל, בתי הקפה בנחלת בנימין, באלנבי, אז שם התנהלה התרבות הזאת, גם נוצרה התרבות הזאת, תרבות הפיאנו בר, תרבות בתי הקפה והסלונים. אני חושב גם במידה מסוימת הם היו מעין מבוא שהתיר יותר מאוחר באמצע שנות ה-60 וסוף שנות ה-60 את כניסת סגנון הרוק, שקודם שירי ארץ ישראל דחקו את הסגנונות הזרים. אז במקביל בשנות ה-50, נאמר בעשור הראשון פלוס של המדינה, שירי ארץ ישראל, שירי מולדת, חלוציות, זה שייך לחוג מסוים, שירים... לא, אני לא יכול לזכור, אולי אבא נטייל הלא, ירוקה אולי זה הכי הכי יכול... לא ירוקה. כן, יכול להתאים לה, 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 אם אנחנו רוצים להישאר נאמן לכללים ולתקנות של התוכנית. אבל החשטרון זה היה הכי טוב, אבל ירוקה יכול בהחלט להתאים לדבר הזה, ואם אנחנו נחרוד בכמה חודשים, אין דבר, יסלחו לנו, ובובי מלמעלה יחייך יחד איתנו. טוב. תודה רבה. תודה גם לכם. באמת תודה. ובכיף, ששירים כאלה כדאי להשמיע. כן. שלום, לילה טוב. לילה טוב. אוקיי, אני משמיע את ירוקה. כן. שגם פה את המילים כתבתו לי רביב, ובובי פנחס הלחין, וגם יפה ירקו נשארה. הנה. או ירוקה, או ירוקה, או ירוקה, אני מבטן ולידה, או ירוקה. הייתי אז ילדונה וכבר ילדה טלעים, ובכוחה עליתי על כל הילדים. בחרתי בבית ספר לקטוע גנני, ערבתי וצרפתי וגידלתי כשם. או ירוקה, כך קוראים לי ירוקה, או ירוקה, אני מבטנו לידה. או ירוקה, או ירוקה, או ירוקה, אני מבטנו לידה. Thank you.
כתב את המילים, ובובי פנחס הלחין, ויפה ירקוני שרה את זה, ואנחנו כולנו שרנו את זה פה בארץ הזאת, את השיר הזה הירוקה. מי המאזין הבא? קוראים לי דני. דני, מאיפה אתה מדבר? מיוטבטה. מיוטבטה. ונחום יר ציון, כן. הוא מכר שלי משכבר הימים, כן. שסיפר על בתי קפה לאורך הטיילת בתל אביב, כן. הזכיר לי נשכחות, כי אני ילד צפון תל אביב, כן. וביליתי הרבה על הטיילת מול בתי הקפה האלה, והסתכלתי בעיניים אורגות אל הזוגות שבקפה גינת ים, כן. וקפה סקופוס מול מלון קטדן, ופילץ למעלה, וכל בתי הקפה האלה שבאמת ניגנו בהם, פרדידורה שר בהם, כן. וניגנו בהם ורקדו בהם, אבל רציתי, זה הזכיר לי איזושהי חוויה הילדות שדווקא מוזיקלי קשורה למשהו אחר. אותם בתי קפה היו עושים מדי פעם תחרויות כישרונות צעירים לילדי הסביבה. כן. האימהות היקיות שלנו באו לשתות קפה עם שלג זענה, עם קצפת, כן. ואנחנו, שהסתובבנו שם בין השולחנות, הציעו לנו תחרויות כישרונות צעירים. אני הרשמתי באחד מבתי הקפה האלה בסקופ...